תעשה את המדבקות האלה, אתה הנה, זה טוב. יש לך איזה סיפור בשבילנו, ככה איזה השגחה שהיה לך... כל היום נשבע לך, כל היום השגחה, באמת. כן? כל היום. מה שאתה זוכר ככה? הנה, זה השגחה שפגשתי אותה. אנחנו נמצאים עכשיו במונית ההפצה הראשונה בעולם. כזה יש אנשים שהם, אתה יודע, הם שואלים ככה מה זה עננך, וזה יש פה המונים משמע ישראל. יהיו בריאים. זה בת עשר המזור, יש לך הזדמנות. Oh.